על פי נתוני רשות המיסים, יותר מ-18,000 עסקים נסגרו מתחילת הקורונה. בהתחלה היה ממש מאיים. ראיתי שחורות. מקום קפוא, אין נכנס ואין יוצא, אין צפי למתי זה מסתיים, יש לך התחייבויות לתלמידים, עסק שעובד, ארנונה, שכירות. מפחיד. מאוד. ממקום שהיה בית ספר והיה מורה ותלמיד אחד על אחד, אמרתי, רגע, בואו נצא out of the box. מה קורה? איך החדר? הכל טוב? אינת? איזה כיף, איזה יופי. למה הפכת את המקום הזה? הפכתי אותו ממש ל-WeWork, למפיקים ויוצרים ומתופפים שהם יכולים לבוא לעבוד. זה לא לקחת סיכון מיותר? זה היה לקחת סיכון מחושב, לא מיותר. בוא תשמע, זה משהו מגניב שאני עושה עכשיו. איך זה שנולד פתאום עסק חדש? איך ההרגשה? אז זהו, כשאתה שואל, אתה רואה שאני מתמלא... כשאני חוזר על הסיפור, מהדיכאון הקליני הזה לזה, אז אני מתמלא שמחה. בסופו של דבר, אפשר תמיד להיות יצירתי. הכל עובד לכם, הכל מצוין. מעולה, מעולה, תצליחו. אומרים שאם אתה לא מתנגד למערבולת, ככה אתה יוצא ממנה. אוקיי? פשוט באמת שקעתי לבוץ, לא מתבייש להגיד, אבל דווקא בגלל ששקעתי לבוץ, המערבולת בסוף פלטה אותי החוצה מהמערבולת. זה ממש מה שקרה לי. חשיבה מקורית היא כלי חיוני בכל עסק. בתקופה הזאת הוא אולי הכלי העיקרי כדי לשרוד. האבולוציה טוב לך איתה? ההתחדשות, המקום החדש? אני לא מסתכל לאחור, רק קדימה.